מדברים טכנולוגיה בקמעונאות. והפעם, סיפורים מהשטח. עסקים שימצאו פיתוחים חדשניים ושינו דרסטית את השורה התחתונה שלהם. שלומית קדיר, מנהלת השיווק של קומקס, מארחת את סגי אקהאוס, שותף מייסד ומנכ"ל אייקייפ. אז ברוכים הבאים לפודקאסט של קומקס. אנחנו היום נדבר על איך מאמצים טכנולוגיה בקמעונאות בצורה נכונה. אני שלומית קדיר, מנהלת השיווק של קומקס. אני יושבת פה עם סגי. סגי, תציג את עצמך לכל המאזינים. היי, אז אני סגי אקהאוס, ואיזה כיף להיות פה ותודה על ההזמנה. ואני שותף מייסד ומנכ"ל של חברת אייקייפ, 20 שנה פלוס מינוס ניסיון בקמעונאות. יאללה, בואי נתחיל, יהיה כיף. רגע, לפני שאנחנו מתחילים, מה אתם עושים? מה אנחנו עושים? אייקייפ מאפשרת לקמעונאים להבין איך מתנהגים קונים בחנויות הפיזיות. אנחנו מכירים היטב את התנהגות הקונים באונליין, הכל מדיד, אבל המדידה הזו יכולה וצריכה להיות גם בסניפים הפיזיים. אנחנו עושים את זה בלי הארדוור, על בסיס המצלמות הקיימות, המחשבים הקיימים. כיף גדול. אוקיי. הטכנולוגיה הזאת משתמשת ב-AI? הטכנולוגיה הזו מבוססת לגמרי על בינה מלאכותית. אין, מה שנקרא, אין מגע יד אדם. כן, אבל אני חושב שעוד מעט נדבר על בינה מלאכותית אצל הקמעונאים, צריך להבין בכלל מה זה. ולמרות שאנחנו עושים מלא בינה מלאכותית, לא תמיד זה מה שכל קמעונאי צריך, ולא תמיד זה הדבר הבא להתעסק בו. אז אולי באמת נתחיל בלדבר מה זה AI בכלל, לטובת מי שהתעורר מאוחר. מה זה AI ואיך ניגשים בכלל להטמעת AI, אם בכלל עסק ממוצע צריך לגשת לזה. כן, אז קודם כל באמת, מה זה בינה מלאכותית? בינה מלאכותית זאת, או AI, Artificial Intelligence, זו טכנולוגיה שמאפשרת למחשבים לבצע משימות, שאנחנו קוראים לזה למעשה דורשות איזושהי אינטליגנציה אנושית, לדוגמה, לזהות תמונות, לנתח וידאו, להבין שפה, וגם לקבל החלטות מסוימות, ואלו כלים שמה שיפה בהם, שמעבר לזה שמאמנים אותם בפעם הראשונה, הם יודעים להשתפר על פני זמן. וזה באמת המקביל לאותה הבינה המלאכותית, אנחנו יודעים ללמוד מהטעויות שלנו ולשפר. אפשר לחלק את הבינה המלאכותית בלי להיכנס לדיטלס, וככה לא לעשות זה טכני מדי, לשני חלקים ככה בחלוקה גסה. אחד זה עולמות של למידת מכונה, שבאמת לומדת לעשות עבודה טכנית במקום בני אדם, והשלבים מתקדמים יותר, מה שאנחנו קוראים הדיפ-טק, זה באמת מודלים שיודעים לקבל החלטות מאוד מורכבות, לזהות רגשות נניח וכדומה, אבל זה הבינה המלאכותית. בסוף היא לא יותר טובה מבני אדם, היא פשוט יודעת להחליף ולשדרג דברים מסוימים שלהם, אבל לא עד הקצה. יש דברים שלעולם האדם יעשה. אוקיי, אז הכל נשמע טוב ויפה, במיוחד ש-AI זה buzzword רציני, ואיך באמת ניגשים להטמיע דבר כזה בקמעונאות בכלל? אני חושב שאולי למעשה צריך רגע להפריך את הצורך. הצורך הוא לא להטמיע AI. הצורך הוא להבין מה אני בעסק עכשיו צריך לשפר. ואולי זו, אם יש מסר שהייתי שמח שיקחו מפה כולם, זה קודם כל את זה. עסק לא צריך לצרוב החלטה להטמיע בינה מלאכותית. עסק צריך להגיד, רגע, מה האתגרים העסקיים שיש לי עכשיו? איך אני רוצה לפתור אותם? הרבה פעמים יכול להיות שבינה מלאכותית תהיה הכלי הנכון לפתור, לא תמיד ולא בהכרח הפתרון הוא בינה מלאכותית. אני אתן דוגמה בסיסית, מודלים של בינה מלאכותית, הרבה פעמים צריכים מסדי נתונים משמעותיים ומסודרים, כדי בכלל להתחיל לעבוד. ויש עסקים, בייחוד בקמעונאות, לא מעט אצל קטנים ובינוניים, שאין להם מסדי נתונים טובים. בלי מסדי נתונים מסוימים, אין מה להתחיל לפתור הרבה בעיות. אתן דוגמה בסיסית, נניח עסקים שמנסים לפתור בעיות של out of stock, חוסר במלאי. אם אין לכם נתונים accurate, מה המלאי שיש כרגע בכל חנות וחנות שעומד זמין על המדפים, אין מה להטמיע את הכלים האלו. אז אתה אומר שבעצם הבסיס ל-AI זה קודם כל בוא תטפל בדאטה שלך, בוא תוודא שיש לך את כל הנתונים שאנחנו צריכים, ושהם מוזנים בצורה נכונה לתוך המערכת. מדויק, למעט מקרים שבהם משתמשים ב-AI בשביל לצבור את אותם נתונים. למשל אצלנו אנחנו יודעים גם לזהות כמה אנשים נכנסו לחנות, אם זה גבר, אישה, זה בא בקבוצה, זה בא ב-whatever, מאיזה כיוונים וכן הלאה. אלה נתונים שאם אין לעסק, יכול להיות שהבינה המלאכותית בשלב הראשוני תעזור לו לאסוף את הנתונים. בשלב הבא, בין אם אנחנו או כל אחד אחר,
ידע לעבוד עם הנתונים האלה בשביל לבצע ניתוחים מתקדמים. אז בינה מלאכותית אפשר להשתמש בה לאיסוף של נתונים, יכול להיות לסריקת תעודות משלוח, למשל, לחסוך מלא זמן לעבודה, אבל שהנתונים ייכנסו בזמן אמת ותדעו כמה מלאי יש לכם. להתחיל בהכרח מההחלטה של בינה מלאכותית, זה לא העניין. כי באמת צריך קודם כל לראות שיש מסדי נתונים מתאימים. הבנתי. כשאתה מדבר על סריקה של נתונים באמצעות AI, אתה מתכוון לכל מיני תוכנות שבעצם מפענחות מסמכי PDF וכאלו? למשל, זו דוגמה למקום שנעשה בו שימוש בלמידת מכונה, זה לכאורה הרמה הנמוכה יותר של AI, אבל לעסקים שאין אפילו מסדי נתונים בסיסיים, או שיש להם את הנתונים, אבל בעבודה ידנית הנתונים האלה מגיעים באיחור למערכות, אני אתן דוגמה קלאסית, אנחנו מכירים לא מעט כימונאים שאצלהם יש הקלדה של תעודות משלוח, הקלדת תעודות המשלוח לפעמים מבוצעת יומיים שלושה אחרי שהתעודה הגיעה למחסן, כי מי שמקליד היה בחופש, כי היה עומס, כי whatever, הלכה למעשה אין לאף אחד מושג כמה מלאי יש בחנות בזמן אמת. אז זו דוגמה ללמידת מכונה, רכיב מעולם ה-AI, שיודע לשפר הרבה היבטים לעסק. גם חוסר זמן עבודה וגם מייצר נתונים יעילים יותר או נכונים יותר, מדויקים יותר. מדהים. אני חושבת שזה לא יהיה AI, לא נספר קצת על סיפורים מהשטח. אז יכול לתת מלא דוגמאות, ננסה רגע לתת כמה דוגמאות שבאמת רלוונטיות לתחומים רבים בכימונאות. ויחד עם זו אני כן חושב שחשוב לזכור שצריך להתחיל מהבייסיק. זאת אומרת, אני יכול לתת פה דוגמאות לדברים מאוד מאוד מורכבים, הדברים המורכבים בדרך כלל יתאימו לכימונאי הענק, אנחנו עובדים גם בעולם, אני יכול להגיד שהשבוע אנחנו מטמיעים פיילוט עם אחד מ50 הכימונאים הגדולים בעולם, אלה באמת שחקנים שנמצאים ברמת תחכום מאוד מאוד גבוהה, אבל לעסקים שנמצאים פה בישראל, ואין הרבה גדולים כאלה בעולם הכימונאות, הייתי מתחיל מהבסיס, אם אמרנו קודם, זה להבין רגע מי נכנס אליי לחנויות, ולא ברמת כמה אנשים נכנסו, אלא מי זה? זה גברים, זה נשים, זה בגילאים כאלו או אחרים, מתי זה בא? זה בא עם משפחה, כי אתם יודעים, למשל אני מכיר לקוחות שאומרים לי, רגע, אולי תבטל לנו את הספירה של הילדים. ואני אומר, וואלה, זו טעות היסטרית, אין בעיה, תמדדו איך שאתם רוצים את העסק, אבל אם יש חנות אחת שיש בה מלא ילדים, אז אתם צריכים לדעת שבחנות הזאת צריך להכווין את המוכרנים שידעו לתת, לא יודע מה, נייר ועט או נייר וצבעים, בשביל שהילדים יציירו ואמא ואבא יוכלו לקנות. אז זו דוגמה אחת, הדוגמאות האלה יש לנו לקוחות שהגדילו מחירות בבין 6-12%, רק מלהוסיף את הדריל דאון הזה של להבין מי בדיוק נכנס אליי לחנות, באיזה הרכבים קבוצתיים נכנסים אליי לחנות, ויש דוגמאות מורכבות יותר. יש לנו למשל מקרים שבהם אנחנו יודעים, המערכת יודעת לזהות איפה כדאי להציב קטגוריה בחנות. האינטואיציה של מנהלי סניפים ומנהלי טרייד מרקטינג היא הרבה פעמים אינטואיציה נכונה מאוד, אבל היא לא יכולה לקחת בחשבון רכיבים שהעין לא יכולה לראות. ולא דיברנו על זה, אבל בעסק הקודם שהקמתי נקרא קולג' לכימונאות, אימנתי בחיי אלפי מנהלי חנויות, מנהלי סחר במגוון רשתות כימונאות ממגוון תחומים. יש המון דברים אינטואיטיביים שהבינה המלאכותית יודעת לזהות שהאינטואיציה היא למעשה לא נכונה. דוגמה מהחודשים האחרונים, ריטיילר שאנחנו עבדנו, עדיין עובדים איתו, שבחר להציב איזושהי קטגוריית אימפלס בחנויות שלו, בהחלטה מנוהלת, במקום שבו יש הכי הרבה חשיפה, הכי הרבה תנועה. ובכל מקום שהותקנה התוכנה, מצאנו שני דברים. אחד, שבאמת המנהלים, יאמר לזכותם, מצאו באינטואיציה שלהם נכון את המקום שבו יש הכי הרבה טראפיק והכי הרבה חשיפה לקטגוריה. אז הם עשו מה שהנחו אותם, והם עשו את זה בצורה מעולה. יחד עם זו, התוכנה ידעה גם להסתכל לא רק איפה יש הכי הרבה חשיפה, אלא איפה יש הכי הרבה סיכוי שיקנו מהקטגוריה, בהסתכלות על מגוון פרמטרים שהמוח האנושי לא יכול בכלל לתכלל אותם, והתוכנה המליצה להעביר את הקטגוריה למיקומים אחרים. ובאותם חנויות שבהם הוא עברה הקטגוריה, ביצוע היתר של הקטגוריה מול חנויות שבהם לא הוא עברה הקטגוריה ונשארה באותו מקום עם מקסימום חשיפה, הם פלוס 17% במחירות. זה נתונים משוגעים, שאין שום סיכוי למוח אנושי. אגב, גם אם אני הייתי מקבל את ההחלטה לבד, אם הייתי מנסה בלי התוכנה לקבל את ההחלטה, רוב הסיכויים שהייתי מקבל את אותה החלטה, הם עשו בשכל מבחינתם. נכון. אוקיי? אני חושבת שמה שמדהים בכל העולם הכימונאי היום,
שהוא הפך להרבה יותר דיגיטלי, נקרא לזה ככה. אם בעבר, כאחת שבאה מעולם הדיגיטלי, אז אם בעבר היינו יודעים למדוד את כל מסע הלקוח, נקרא לזה, בצורה מאוד מדידה רק בעולם הדיגיטלי, היום אתה יכול לעשות דברים שמאוד קרובים לזה בעולם הקמעונאות עצמו. בזכות הטכנולוגיה, בזכות הטמעת הכלים האלה, יש היום תובנות שבאמת, כמו שאתה אומר, לא היינו מגיעים אליהם לפני ההטמעה של כל הטכנולוגיות האלה, שבעצם נותנים לנו עוד נתונים שלא יכולת לאסוף אותם. חד משמעית. לא רק שהם נותנים יותר נתונים, אלא הם, אני לא רוצה לקרוא לזה מדכאים, אבל הם מאתגרים את האינטואיציה. ופה יש, אחד האתגרים הגדולים בהטמעה של טכנולוגיות כאלה, הוא האתגר האנושי. האתגר האנושי אומר שא' אני צריך את האנשים המתאימים, שמוכנים לאמץ חדשנות, ומוכנים לא רק לאמץ חדשנות ממקום של אני רוצה להיות בחזית הטכנולוגית, אלא גם מוכנים לאתגר את הקונבנציות שלהם עצמם. והיכולת לאתגר את הקונבנציות שלך עצמך, היא אולי המפתח החשוב ביותר במרקם האנושי, היא גם המפתח כשמדברים על רשתות, על לבחור את האנשים הנכונים שהובילו את התהליך, אתה לפעמים מוצא שהטכנולוגיה מזהה דפוסים שהם אנטי מה שאנחנו רגילים לעשות, וצריך לתת לזה את הצ'אנס. לא צריך להגיד אמן על מה שאומרת הטכנולוגיה, אבל צריך לתת לזה את הצ'אנס ולראות, ואם זה עובד, אז להגיד, אוקיי, כל מה שחשבתי עד עכשיו, בעצם הוא לא נכון, אלא הוא מורכב יותר, ויש אזורים שלא ידעתי שאני לא יודע. ודברים שלא התחשבתי בהם קודם, ועכשיו... דברים שלא יכולתי למדוד קודם. יש לנו למשל דוגמה לרשת אופנה, שהטכנולוגיה אפשרה להם לזהות, באיזה סניפים יש להם יותר מדי תאי מדידה, והם מאבדים שטח מחירה בגלל זה, ובאיזה סניפים יש להם מעט מדי תאי מדידה. איך מקבלים את ההחלטות לפני שיש טכנולוגיה כזאת? התשובה היא אחת, אינטואיציה, ובמקומות שמנסים להיות יותר מתוחכמים, אז מושיבים אנשים לעשות כל מיני תצפיות כאלו ואחרות, והתצפיות האלה יכולות להיות מדויקות, אבל הן מדגמיות מאוד. והמדגם הוא לעולם לא שלם, כשמדברים על רשתות עם מאות סניפים, זה לא ישים בכלל לקבל ככה החלטות. זה אחד, והדבר הנוסף הוא באמת, בנושא של המרקם האנושי, הוא ניטרול הפחדים. יש מקומות שבהם הטכנולוגיות האלה, יש להם חשד מיידי שעולה כשהן באות, שהם יחליפו את בני האדם. התשובה האמיתית זה שהן לא אמורות להחליף את בני האדם, הן אמורות או לשנות את התפקיד של בני האדם, או להפוך את בני האדם ליעילים יותר. יש לנו למשל פתרון בעולם מניעת האובדן. בעולם מניעת האובדן אנחנו יכולים לעזור לקב"טים למיניהם, לזהות מהר יותר את אותם אירועים שחשודים באירועי גניבה. האם זה מחליף 10 עובדים בחדר בקרה של רשתות שמחזיקות חדרי בקרה? עניין של החלטה ניהולית, אפשר להחליף 10 עובדים ולעשות את זה יעיל יותר ולהחליף אותם ב5 עובדים, או להחליף את חלקם. אבל אפשר גם להגיד לא, בעצם אנחנו נשאיר את אותם 10 עובדים, נהפוך אותם להרבה יותר פרודוקטיביים. הם יתפסו יותר מהר, ואו שניתן להם עוד משימות, או שהם יהיו הרבה יותר יעילים במשימה שלהם. וזה אותו דבר כשמדברים למשל על עיתוד מלאי, חברות שמבצעות פתרונות לעולמות של עיתוד מלאי, לא משהו שאני עושה אותו ביום יום, אבל גם שם, האם הן באות להחליף את אותם אנשים, את הפלנרים? לא בהכרח, הן יכולות להפוך אותם להיות הרבה יותר יעילים. מעולה, אז אני חושבת שכיסינו את הנושא של ה-AI. יש טכנולוגיות נוספות שבאמת אפשר לדבר עליהן בהמשך לנושא של הפרק שלנו, שהם השתלבו בקמעונאות ושינו את השורה התחתונה של העסק בצורה יעילה, או שבסופו של דבר אתה אומר לי, כל הטכנולוגיות היום שכבר נמצאות בקמעונאות מבוססות AI. זה יומרני לומר שכל הטכנולוגיות שנמצאות בקמעונאות מבוססות AI. או שיהיו בעתיד הקרוב. יש, וכנראה שיהיה יותר ויותר שימוש ב-AI, לא רק בכלים הטכנולוגיים הקלאסיים, אלא גם בכל מיני מערכות תומכות, מוקדי מענה ללקוחות. גם שם יש היום פתרונות AI. אני חושב שבאמת המפתח הוא לא לקדש את ה-buzzword, אלא, כמו שאמרנו קודם, להבין מה הצורך, ולתת פתרון לצורך. וישנם דברים, ישנם אתגרים עסקיים שאפשר לתת להם מענה עם AI, אבל יכול להיות שיש טכנולוגיות שהן לא טכנולוגיות AI, וידעו לתת מענה לא פחות טוב, ואולי גם יעיל יותר.
זאת אומרת שמה שאתה אומר שבעצם כל מקרה לגופו, וכל עסק לפי הבשלות שלו, לפי המוכנות שלו, יכול לשלב את הטכנולוגיה שמתאימה לו? אני אולי אקח את זה ברשותך למקום טיפה לשונה בהסתכלות, ואם אמרנו, תגדירו מטרות ותבינו מה אתם רוצים להשיג, אז הדבר השני שהייתי אומר, זה תבחרו את השותפים הנכונים. שותפים הנכונים בעולמות הטכנולוגיים, סלש, כן או לא, בינה מלאכותית, זה אותם כלים ופלטפורמות שאפשר לגדול איתם על פני זמן. אז בשלב הראשון יכול להיות שהם בכלל יעזרו לכם לסדר את מסדי הנתונים, או לבנות מסדים נוספים, ואחר כך תטמיעו עליהם כל מיני מודלים של AI. יותר הייתי אומר כאיזשהו מצפן עקרוני, תחפשו פתרונות שאפשר לצמוח איתם על פני זמן, תחפשו פתרונות שידעו לא רק להביא את הקיים, אלא להקשיב לכם, ואף אחד לא יפתח פתרון רק בשביל כימונאי אחד, אבל להקשיב בשביל שאם זה משהו שהוא פוגש צורך של כימונאים רבים, אז המערכת תוכל להתאים את עצמה, ולא מי שבא לפתור משהו חד ערכי. אחד האתגרים עם הטכנולוגיות האלה בעולם הכימונאות, שכמו שאמרת, הוא מרובה נתונים, יש אין ספור דאטה שאפשר לאסוף בחנויות, זה לבחור מה כן. אבל האמת האמרה היא שזה לא רק לבחור מה כן, אלא זה גם לבחור מה עכשיו ומה אחר כך. וזה אומר שאם אני בוחר עכשיו מה כן, אני לא רוצה פתרון שבעוד שנה כשאני רוצה לעשות את הדבר הבא, הוא לא יהיה מתאים, ואני צריך להכניס עוד פתרון ועוד פתרון ועוד פתרון, ואני אמצא את עצמי... ולהגדיל את ההשקעה. לא רק להגדיל את ההשקעה, אני אמצא את עצמי 100 ספקים שונים, והם צריכים ממשקים. בסוף אנחנו כן מזהים בעולם הזה, תהליכים של קונסולידציות, בין אם על ידי מיזוגים ורכישות, ובין אם על ידי זה שפתרונות חייבים להיות מספיק רחבים, בשביל לתת מענה רחב, ולא, אי אפשר לתת יותר פתרון שהוא רק אפסילון מתוך העסק. הכימונאי, הממוצע, לא יכול לעבוד עם כל כך הרבה ספקים, זה פשוט לא יעיל. אוקיי, שזה מתחבר מעולה למה שאנחנו בקומקס עושים דרך אגב, שבאמת אנחנו עושים את הכל תחת קורת גג אחת, ובמערכת מידע אחת, ובעצם מה שמערכת ERP עושה במהות שלה, זה לאסוף את הדאטה הזאת. אוקיי? אז באמת, בסופו של דבר, כמו שאתה אומר, צריך לדעת להוציא את הדאטה הנכונה ואיתה לעבוד, כדי שלא תטבע בכמות נתונים שאין לך מה לעשות איתה. נכון, כנראה שריטיילרים לא יוכלו בעשור הקרוב לעבוד עם ספק אחד שיעשה הכל, אבל הם יוכלו לצמצם את כמות הספקים שלהם. קומקס כדוגמה בעולמות של גם קופות וגם ERP, שזה חלק עצום מהעסק הכימונאי. אצלנו אגב התפיסה היא דומה, כל מה שקשור בהבנת התנהגות קונים, ואגב לא רק קונים, בתוך החנויות, זה יושב תחת אותו פתרון. מהשלב שמישהו עבר ליד החנות, נכנס לחנות, התנהל בתוך החנות, או ביצע פעולה כזו או אחרת במחסן. מתוך הבנה שבאמת הפתרונות צריכים להיות יותר הוליסטיים. אגב, אני אתן טיפ נוסף בהיבט הזה, בגלל שהעולם הזה הוא רווי טכנולוגיות, בישראל לבד יש למעלה מ-450 מיזמי טכנולוגיה לעולם הריטל, שנכון שאף אחד מאיתנו לא מתמקד בשוק הישראלי, אבל אחד המאפיינים בעולם, אגב, לא רק בישראל, זה שהמון פתרונות בעולמות האלה מגיעים מתוך עולם הטכנולוגיה, ולאו דווקא מבינים ריטל. אז טיפ נוסף שיש לי עבורכם, זה תחפשו לעבוד עם אנשים שמבינים ריטל, עם אנשים שמבינים מה קורה בחנות, העירומה, שאין בטכנולוגיה, וגם אין עכשיו מנהל חנות, ומה בתכלס, החיים האמיתיים. נתנו קודם את הדוגמה של אותה תעודת משלוח שלא מוקלדת, אני מכיר לא מעט פתרונות שניסו או מנסים לטפל בעולמות של עיתוד מלאי, והם פשוט, הם לא מבינים שהפרקטיקה האמיתית זה שיש מלאי, הוא נמצא מתחת לשולחן של מנהל החנות, מי שלא בא מהפרקטיקה מאוד יתקשה לעשות את הקפיצה הזאת, זה יכול להיות או אנשים שגדלו בעולמות הריטל, או חברות שהן מספיק ותיקות כבר עבדו עם מספר מספיק גדול של לקוחות, ואז יש לכם את הביטחון שהם כבר למדו את השיעורים האלה דרך לקוחות אחרים, אבל לעבוד עם מישהו שהוא טכנולוג מבריק ולאו דווקא מבין ריטל, זה, אני לא אומר שאי אפשר, צריך גם את זה לדעת לעשות, מישהו צריך לתת צ'אנס לכולם, אבל זה אירוע מאתגר, שלא הייתי ממליץ לכל אחד להיכנס אליו. מדהים. יש עוד המלצות לבעל עסק, אתה יודע, ממוצע שכל הטכנולוגיה מאוד קורצת לו, והוא רוצה לאמץ טכנולוגיה, למה הוא פונה ראשון, איך הוא בוחר מבין הטכנולוגיות?
תראו, למי שלא מבין, הייתי ממליץ קודם כל לחפש את הפרטנרים המתאימים, את היועצים המתאימים. אגב, זה לא חייבות להיות חברות הטכנולוגיה, זה יכול להיות קולגות עם עסקים בגודל דומה או טיפה ליותר גדול, שנכון להתייעץ איתם. ובייחוד הייתי ממליץ לא לפחד. הניטרול של הפחד... לא לפחד מהפחד. לא לפחד מהפחד, לא לפחד מהחדשנות, ובייחוד, אגב, לא לפחד להיחשל. כן. זאת אומרת, הדרך הזו של שיפור מתמיד, היא נכונה לא רק בעולמות של טכנולוגיה, בלי שמות מה שנקרא, יצא לנו להיות בשיחות רבות עם רשת מאוד מוכרת, שהסיבה היחידה שהדבר לא יתקדם, זה איזשהו רצון להתחיל, אני קורא לזה לגשת לבגרות לפני שעברנו את כיתה ג', כשמחפשים פתרונות מושלמים. הרעיון הוא לא לחפש פתרונות מושלמים, הרעיון הוא לחפש את השילוב בין משהו שיודע לתת לי ניצחונות מהירים, והוא יודע לגדול איתי על פני זמן. אין מערכות מושלמות שב-day one נותנות מענה מלא לכל עולם הקמעונאות. תחפשו את המקומות שכן ייתנו מענה לצורך שהוא אמיתי, חשוב ונמצא כרגע יחסית גבוה בתיעדוף שלכם, ותראו שיש לכם את הפרטנר לגדול איתו על פני זמן. אם תחפשו פרטנרים שיש להם ב-day one את כל החלומות שלכם, קחו בחשבון שלא רק שיש סיכוי טוב שזה לא יעבוד, יש סיכוי טוב שהפרטנר בכלל לא רוצה להיות איתכם, לא ממקום שלילי, אלא החברות האלה לא רוצות לחשל בעצמן. אז זה באמת, קחו את זה פייס ביי פייס, אי אפשר לאכול אבטיח בביס אחד. נכון, מסכימה. אני יכולה להגיד לך עוד משהו בהקשר הזה. התחלת מהנושא של חנויות, שגילו בעצם מי קהל היעד שלהם, או התעלמו ממנו, או דווקא אמרו, אוקיי, בוא ניקח את הקהל הזה ונדבר לצרכים שלו. אז אני חושבת שבין שאר השיקולים של עסק, כשהוא מאמץ טכנולוגיה, זה באמת א' ב', בוא תכיר את הקהל שלך. בוא תבין מי הקהל שלך ותביא טכנולוגיה שמתאימה לו ומתאימה לך. בעצם למצוא את האיזון בין השתיים, ולייצר פה איזשהו, כמו שאמרת, מצב מנצח וטכנולוגיה שמדויקת לכל הצרכים האלו. את מדייקת מאוד, ואני רק אוסיף ואומר שאצל הקמעונאים, אותו מונח הזה שנקרא הקהל, הוא מורכב יותר, כי מי זה הקהל? הקהל זה גם הלקוחות שלי, הקהל זה גם העובדים שלי, והקהל לפעמים בהיבטים מסוימים זה פרטנרים או ספקים אחרים שלי. אנחנו למשל מכירים את זה בעולמות של מה פרקטי, המערכת אצלנו יכולה לתת על הרבה מאוד דברים, התראה לעובדים בריל טיים. ואני חושב לפעמים לקוחות, ומבקשים כל מיני דברים, שאני אומר, חבר'ה, אנחנו לא נעשה את זה. אנחנו לא נעשה את זה כי מה שיקרה ביום יום, אם אנחנו ניתן כל 10 דקות התראה לעובדים שלכם, זה עניין של זמן עד שהם ייקחו את הטלפון ויזרקו לך על הראש, אני מקווה שאני לא בסטיף, כי יזרקו לי על הראש. כן. ולכן צריך להבין מה באמת ישים. וזה אל מול, עוד פעם, הטכנולוגיה הזו נועדה לעזור לאנשים, היא לעולם לא תוכל להחליף אותם, ומתוך התובנה הזאת צריך לחשוב רגע על משתמש הקצה, זה נכון, עוד פעם, גם על לקוחות שלי, שהם גם סוג של משתמש או אובייקט, וגם על העובדים. חייבים לחשוב על העובדים, מי הם העובדים המתאימים, להוביל תהליכי שינוי, איך מובילים את זה מול העובדים, איך מתקשרים לעובדים, ואיך לא מעמיסים על עובדים, דברים שהטכנולוגיה לא מתעייפת. טכנולוגיה יכולה, מה שנקרא, לעבוד 24/7, אבל העובדים יש איזשהו capacity שאסור להזניח את החשיבה עליו. אני חושבת שיש איזשהו פחד באמת שנושא ה-AI יחליף אנשים, ודיברת על זה שלא, הוא לא מחליף, הוא מסייע, אבל אני חושבת שזה גם לא מילה גסה להגיד שה-AI יחליף אנשים, וזה בסדר, ובמיוחד בעולם הקמעונאות, שכולנו מכירים את הבעיה של עובדים, יש בעיה קשה של תחלופת עובדים, אנחנו מדברים על מעל 100% של תחלופה, אני חושבת שזה דווקא טוב, שבסוף ה-AI ייתן מענה לפעולות פשוטות, וייתן את הפתרון הזה לעולם הקמעונאות שמשווע לפתרונות אוטומטיים, נקרא לזה ככה. אני לא רואה את הסתירה, אולי אני מייפייף את הדברים, אבל ברור שטכנולוגיות של בינה מלאכותית יודעות להפוך עובדים ללהיות יעילים יותר, והמשמעות של זה במקומות שיש מסת עובדים, במה שנקרא שכבת הפרולטריון, במקומות האלה הטכנולוגיה תוכל, נקרא לזה, להחליף עובדים, אבל החלפת העובדים, אני לא מסתכל עליה כספירת תקנים. בסוף כשמטמיעים יותר ויותר טכנולוגיות, אז צריך שיהיו בין אם בסניפים ובין אם במטות, יותר אנשים שיכולים לעבוד עם טכנולוגיות. כן, יכול להיות
שבסוף הטכנולוגיה תגרום לעובד מסוים, ניתן דוגמה שכולם מכירים, נגיד קופאים, אוקיי? הטכנולוגיה תדע לקחת סניף שיש בו 5 קופות, ולהעביר אותו להיות עם 2 קופות מאוישות, ו3 או 4 קופות לא מאוישות. התקנים יצטרכו לעבור למקומות אחרים, זה לאו דווקא המרה של 1 ל-1, אבל יהיו עכשיו יותר נתונים, וצריך יהיה לטפל בהם, ויש מניעת אובדן, שהטכנולוגיה תעזור בה, אבל עדיין מישהו צריך לעמוד שם, כי בסוף הטכנולוגיה לא תשים, לא הזיקים ולא תעצור אנשים. והדברים האלה הם, כשאנחנו מדברים על להמיר את הפחד, קחו את אותם התקנים, עוד פעם, יכול להיות שזה לא יהיה אותו בן אדם. בהחלט, נכון שאותה שכבה, בואו לא נברח מהמציאות, בסדר? אותה שכבה של אנשים שהם לא מסתדרים בכלל עם טכנולוגיה, ולא מסתדרים בכלל עם נתונים, וכן השכבה הזאת, ואולי הם גם קרובים לגיל פנסיה, תצטרך למצוא, או איך היא מרימה את עצמה ולומדת דברים, לעשות דברים חדשים, או שהמעסיק שלהם יצטרך ללמוד, לתת להם משימות אחרות שהם יכולים להיות מאוד טובים בהם, והם לאו דווקא באותם אזורי פעילות. זה מזכיר לי שלפני 9 שנים, הנחיתי פורום, בטח אפשר למצוא אותו ביוטיוב, של מנהלי משאבי אנוש, ודיברנו על זה שבהסתכלות עתידית, מאפייני כוח האדם בענף הקמעונאות צריכים להשתנות, וזה כן נכון across the board, אבל הדרך הנכונה לעשות את זה, זה לא לברוח מזה, אלא לגשת לזה, לנהל את זה. מי שיתחמק, כי הוא חושב שהטכנולוגיה הזאת תחליף אותו, והדרך שלו להתמודד תהיה עם מנהות, אז מה שיקרה זה שהמתחרים שלו יעשו את זה, והם בסוף יחליפו אותו. נכון. הוא יישאר מאחור, נכון. נכון, כמו כל דבר בחיים. אז אם אנחנו בעצם מסכמים את כל מה שנאמר פה, אני חושבת שהתובנה המרכזית של השיחה שלנו, היא זה שעסק לא צריך לקפוץ על כל טכנולוגיה שנראית לו מדליקה, ויש עליה איזה טרנד ובאז, ונראה לו שזה באמת הדבר הנכון, אלא הוא צריך להתאים את זה לצרכים שלו, הוא צריך לדייק את זה עבורו, ועבור קהל היעד שלו, שהוא מגוון כמו שציינת, וזה לדעתי באמת איזשהו תובנת מחץ שאנשים יכולים לקחת איתם, אלא אם יש לך משהו להוסיף. לא, אני חושב שבאמת, אם מתמצתים את זה בנקודות, כמו שאמרת, זה תבחרו את הסדרי העדיפויות הנכונים, במה רוצים לטפל, תבחרו את הפרטנרים הנכונים, ומזה גם תבינו מהם הטכנולוגיות הנכונות לפתור. זו תמצית התורה, ובפרטנרים הנכונים תדאגו שזה יהיו כאלה שהם סקיילבל, שאפשר על פני זמן להוסיף איתם עוד ועוד ועוד ליירים, בעולמות התוכן שלהם. ושאתם בעצם יכולים לנהל את זה. שאתם יכולים לנהל את זה, כן, לומדים לנהל את זה over time. אוקיי, אז סגי אייקאוז, מנכ"ל אייקאפ, תודה שהיית איתנו. היה לי כיף. למדנו המון, אני בטוחה שנתראה בפרק הבא. אני אשמח לארח אותך שוב. עד לפעם הבאה, תודה שלומית. תודה, אני הייתי שלומית קדיר, מנהלת השיווק של קומקס, ונמשיך לפרק הבא. מדברים טכנולוגיה בקמעונאות.